מה קורה חברים? כאן רועי לוי, מייסד שיטת סוויץ' שגורמת לכלב שלכם להקשיב ללא אילוף. אני הולך לתת לכם היום תרגיל, זה בעצם תרגיל שאם אתם מיישמים ומכניסים להרגל, גורם לכלב שלכם להקשיב לכם ולתת לכם תשומת לב נדירה. אבל נדירה, שאתם לא מכירים. בעצם גורם לכלב לרצות להיות איתכם, לעקוב אחריכם, וזה אני מבטיח, זה פשוט עובד. תרגיל שאם אתם מיישמים 66 יום, זה בעצם הזמן שלוקח להטמיע הרגל על ידי חזרתיות. תיישמו את זה 66 יום, בעצם תשאלו את השאלה הנכונה במשך 66 יום, יחזק את הקשר שלכם עם הכלב, יגרום לו פשוט לרצות להיות איתכם, ולכם לרצות להיות איתו הרבה יותר. השאלה היא כזאת. מוכנים? אף אחד לא ישמע, שרק אתם תשמעו. מה הכלב שלי מרגיש? אני יודע, הרבה אנשים אומרים, תסתכל על השפת גוף, תסתכל על הזנב, תסתכל על הפרווה, בסדר, זה מעולה, אבל אני רוצה לדייק את השאלה הזאת יותר. במקום לשאול מה הגוף אומר, ומה השפת גוף, ומה כל הסימנים האלה, תשאלו את השאלה הזאת באופן קבוע. מה הכלב שלי מרגיש? תשאלו את זה באופן קבוע, תסתכלו על הכלב ותבדקו מה עכשיו הוא מרגיש. מה עכשיו הוא מרגיש? כל יום במשך 66 יום, תתעסקו רק בשאלה הזאת. מה הכלב שלי מרגיש? מה עכשיו הוא מרגיש? מה עכשיו הוא מרגיש? מה הכלב מרגיש? אם הוא קולט עוד כלב, מה הוא מרגיש? לא מה הוא הולך לעשות, לא מה הפרווה שלו אומרת, לא מה זה אומר אם הוא מקשקש בזנב כשהוא פוגש אורח. מה הוא מרגיש? אם אתם רוצים ממש לשדרג את זה, תשאלו באותו רגע גם מה אני מרגיש. מה הוא מרגיש ומה אני מרגיש. תשאלו את זה 66 יום. 66 יום תשאלו את זה, אני יודע. זה אולי לא נשמע לכם, זה אולי לא מסתדר, אולי לחלקכם זה נשמע איך זה קשור בכלל לשפת גוף, אבל זה כן, זה פשוט עובד. תשאלו 66 יום מה הכלב שלי מרגיש עכשיו. אם אתם ממש רוצים להיות רציניים, תשאלו מה אני מרגיש, מיד אחרי שאתם שואלים את זה, תקבלו את התשובות ותטמיעו את השאלה הזו שוב ושוב ושוב. ואם יש לכם שאלות, תכתבו לי כאן, מתחת לוידאו הזה, אני מבטיח לענות לכולם. אם אני לא עונה, אז תשלחו לי הודעה פרטית, כי כנראה לא ראיתי. אתם הולכים לחוות שינוי מטורף. אני מקווה שאתם הולכים להעביר את הוידאו הזה הלאה, כי זה תרגיל פצצה שפשוט עובד. אני פשוט תראו איך אני דלוק, אתם גם הולכים להיות ככה. אני מת על הכלבים שלי, אני יודע שהם פשוט עוקבים אחריי ורוצים לבוא אחריי לאן שאני הולך, בלי שום טכניקה מיותרת חיצונית. זה מה שהולך להיות לכם 66 יום מהיום. תשאלו את השאלה ותזכרו, עד אז פשוט ליהנות עם הכלב!